sens. Deci nu am sens. Nu am sens, dar putem spăca. Ai bun făcă. הם לא מוצאים את זה, הוא מחפש. אז אחי, כמה שאתה רוצה. זה הבעיה. זהו, הפרטים. אותו עזיבות אנחנו בקווה אצלהם. אני יוצא. הוא אמר בהתחלה. שעה זכוכיות. מי זה זה, מה? מה התפקיד שלו? למה הוא פנה אליי? בגלל הצבע האור?